הלפיד הזה רוצה להיות ראש ממשלה. הוא שירת בצהל? מה הוא עשה? הוא היה בעיתונות? מה הוא עשה? מה הוא עשה בחיים שלו? זה שמבלבל את המוח כל כך הרבה. גנץ! מה עשה? שני החבר'ה ליצים האלה שהולכים עכשיו להתחבר, לקבור את המדינה הם רוצים? אתם יודעים מה אני הכי מזדעזע? הכי מזדעזע איך העם שלנו כזה עיוור. איך אפשר להכין אותנו טוטים ריקובים ואנחנו בולעים כל דבר? אתם יודעים, אני אגיד לכם למה? זה מה שאמרתי בהתחלה. אנחנו נמצאים עכשיו באובדן חושים, כבר נמאס לנו. איך הוא אמר לי? אנשים אומרים, נמאס מביבי! תגיד לי, בסדר, נמאס מביבי. ביבי בפרסית זה סבתא. נמאס לנו מהסבתא. יש לך תחליף לסבתא? אני שואל לך שאלה, יש לך תחליף לסבתא שלך? יש לך תחליף? יש מישהו שיכול, אני שואל אתכם שאלה בהיגיון, עזבו הכל, יש מישהו שיכול להחליף אותו היום, יש נורמלי אחד, תצביע על מישהו. לפיד, ראש ממשלה? הייתי שם אותו ראש אגף הניקיון בעירייה, הייתי אולי מסדר לו משהו, יכול להיות, מתאים. ראש ממשלה, גנץ, הייתי שם אותו שר הפלאפל פה באור יהודה. זה, אשתו הולכת נגד חיילים, והוא יהיה שר הביטחון, זה יהיה ראש ממשלה שלי? אתה... הבית שלך מייצג שנאה לחיילים, אשתך נגד חיילים, אתה תהיה ראש ממשלה שלי? אני שואל אתכם שאלה, איפה ההיגיון ברח לאנשים? ברח לכולם הסוס מהראש? מה קרה פה? לא, גם בוגי איתם. מה אכפת לי בוגי, בוז'י, מוז'י? מה אתם מבלבלים את המוח עם שמות? אני שואל שאלה הגיונית, יש מישהו נורמלי פה במערכת? מה הם רוצים, לקבור את התורה, לעשות עוד התנתקויות, לזרוק, להביא לנו את כל המחבלים לפה? רבותיי, אתם רוצים מדינה שמאלנית פה, שישנאו תורה ויקברו אותנו פה? אני שואל שאלה. נמצאים בחושך ענן וערפל, וכל אחד, מה, תשמע, אין מה להצביע, אני מצביע, אני רוצה שינוי. מפלגת כחול לבן, זה שחור אדום זה, זה כחול לבן, זה יביאו לנו פה את הפנתרים השחורים, יעשו לנו פה את, איך קראו לו, הוא שכחתי מהפנתרים השחורים. צ'רלי ביטון יעשו לנו פה, אתם מבינים? מה נקחו אותנו, יעשו לנו פה מדינה קומוניסטית, תגידו, אנחנו נורמלים, איבדנו את השכל שלנו. לאן אנחנו הולכים? לתת לאנשים לקבור את התורה, לפתוח חנויות בשבת, לעשות הסעות בשבת, אוטובוסים בשבת, לפתוח מסעדות בשבת. רון קובי, אני רוצה להגיד לכם, אני לא מפחד ממה שהוא עושה. מה שהוא עושה, רבותיי, עוד בעיר הטבריה, רבי מאיר בעל הנס, אני אומר לכם, אני לא יודע עם מי הוא מתעסק. הוא לא יודע עם מי הוא מתעסק. הוא מתעסק קודם כל עם בורא עולם, עם כל הצדיקים שנמצאים בטבריה. הוא לא נורמלי, הבן אדם הזה, אני לא יודע איך הוא לוקח ריזיקה כזאת. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אני פונה אליך, אדון רון, תקשיב טוב, אם אתה לא מבין מה אתה עושה, אז תבע, אני רוצה להגיד לך כמה דברים. א', אתה נלחם בשבת, שזה דבר הכי מקודש לעם ישראל, שאנשים מתו בשבילו, ב', אתה עושה את זה בתוך ארץ ישראל, ג', אתה נלחם בבורא עולם, ד', אתה מחלל שם שמיים, ה', אתה גורם לעיירות אחרות לקבל אמביציה לעשות את מה שאתה עושה. תדע לך, כל החילול שבת שבארץ ישראל זה על הראש שלך. אני לא יודע אם אתה תצא פעם מגיהנום. אני אומר לך את זה, אני לא יודע אם אתה תצא אי פעם מגיהנום. אתה תתפלל לצאת. תצא ממנו בעוד מועד בחיים שלך, בחיים חיותך. תחזור, תתעשת. תראה, מתחילים ללמוד ממך. אחרי אומרים, הנה הוא עושה, גם אנחנו נעשה. תגיד לי, אתה יודע מה זה? זה כמו עמלק, הוא הראשון שקרא את האמבטיה. מה אתה עושה? מי אתה נלחם? תגיד לי, בן אדם, מי אתה נלחם? ואתה, אנשים לא מבינים. אני לא יודע מה המצוקה שלו, אני לא יודע מה הוא עבר בחיים שלו, אני לא בא לדון אותו. אני בא להגיד לו כעצה של חבר, אני לא יודע מה עברת. תעצור שנייה, תתעשת ותבין, אתה נלחם עם בורא עולם. המן נלחם עם הקדוש ברוך הוא. המן הרוויח. הרומאים נלחמו, הרומאים הרוויחו. היוונים נלחמו, היוונים הרוויחו. תגידו לי, אני רוצה לראות אחד, תראו לי אחד שהדיח, הלך נגד הבורא בך, נגד ישראל שהצליח. שרים את האצבע אותו אחד, אני רוצה לראות אותו. לא היה ולא נברא וגם לא יהיה לעולם. אין. כי אי אפשר להילחם בקדוש ברוך הוא. אז מה? בגלל שהקדוש ברוך הוא משחרר לך חבל, אז אתה תופס על זה גם? אח שלי, זה זמני.